Hanna Segal's Gitarrenkonzert ist eine Besonderheit im Repertoire. Es ist eine alte, neue Art, sich auszudrücken, und die Gitarre kriegt eine Rolle, die sie sonst nicht hat. Es ist sehr lyrisch, sehr erzählerisch, was sie der Gitarre in diesem Rahmen zubilligt. Und das Wesentlichste ist, dass die Gitarre mit dem Orchester zusammenspielt. Es ist ein ständiger Austausch zwischen den Solisten im Orchester und der Gitarre. Es ist wie ein großer Diskurs. אנחנו נמצאים כאן בעיר הולדתי בצ'רנוביץ, שאני בשבילי תמיד זו חגיגה מוזיקלית, קודם כל חגיגה לחזור למולדת, לעיר בה נולדתי, ואני תמיד שמח להביא לתזמורת ולקהל כאן מוזיקה ישראלית במיטבה. אז אנחנו מביאים היום, אנחנו ננגן בקונצרט את התרועה לישראל של פאול בן חיים, ולצד זה שתי יצירות נפלאות של אנה סגל שכתובים לגיטרה סולו ותזמורת. התזמורת כבר ביצעה יצירה מאוד מיוחדת של אנה בשנה שעברה בפסטיבל בברלין, והיום יש לנו הזדמנות פעם שנייה לנגן את היצירות שלה וגם להקליט אותן, וזאת באמת עבורי חגיגה מוזיקלית מרגשת.